אני אחת ממקימי אורורה, העיר שבאמצע איפריום, וכרגע אחת גם ממנהיגי איפריום, האיחוד החדש. באיפריום אנו מקבלים כל בן אדם שיראה את החוזק הפנימי שלו, את הכבוד שבו, יעמוד לצידנו ויראה את הכוח שבו, בין אם הוא אלף ובין אם גמד, הרמיוני או וורזגי. אנחנו מקבלים את כולם באורורה למשלחת איפריום. איפריום אינביקטה! איפריום אינביקטה!